אסור לדחוק את הציבור החרדי לפינה, לגרום לו להתרחק ממדינת ישראל עוד יותר, להרגיש מאוים. איתמר בן גביר, בעד. שמחה רוטמן, בעד. אני רוצה שחרדים יתגייסו. אני לא מוכן לכפות אותם, אני לא מוכן לרסק את הסולידריות בישראל, אני לא מוכן ללכת להם בקמפיין על הראש. מיכל וולדיגר, בעד. גיוס כללי מוכרז בימים אלה בקואליציה סביב הסדרת הפטור לחרדים משירות. אורית סטרוק, בעד. גם שרים וח"כים דתיים לאומיים מגויסים למשימה, כאילו הכל כרגיל, כאילו הדבר לא משליך גם או במיוחד על מי שבחרו בהם. נשבר לנו. בעלי כבר שנה מקריב את החיים שלו ואת החיים שלנו ביחד, של הבית שלנו, ואנחנו לבד בנטל הזה. אבל בתוך הציבור הדתי-לאומי שקורבנו במלחמה גדול, אי אפשר שלא לשמוע את הקולות. נולדתי בבית משפחתי תורני מאוד, וזה לא יכול להיות שבסוף אני וחבריי הולכים להילחם ולמות בשביל אנשים אחרים שלא נוטלים חלק בדבר הזה. הסבלנות פוקעת, וזה עולה למשל מהקריקטורה שפורסמה בסוף השבוע במקור ראשון. פצוע מפונה משדה הקרב באלונקה, ומעליה יושב גם בחור ישיבה חרדי ולומד. אם הייתם עושים קריקטורה נגד חרדים שיושבים על ברזלים בבני ברק, כן, ולא משרתים בצבא, אז סבבה, אני יכול להבין את האידיאולוגיה, בסדר. אבל אתם, עם כיפה על הראש, יוצאים נגד בן אדם שלומד תורה? יש גם איזושהי ציפייה של אתה מהמחנה, בוא תשמור על הממשלה הזאת, מה אתה עושה, כאילו אני איזה שחקן פוליטי פה. אני קריקטוריסט, אני לא שומר על קואליציות ולא מפרק קואליציות. הקריקטורה והתבטאויות אחרות חושפות אולי קו שבר פנימי חדש בציונות הדתית בין מי שמבקשים לייצג אותה בקואליציה לבין רבים ברחוב. שבר אידיאולוגי ודתי עם השלכות פוליטיות גם לעתיד. הדור הצעיר הוא הרבה יותר חם על הנושא הזה, כי הם באים מעזה, מחאן יונס. עם הרב בני קלמנזון, נשיא ישיבת עותניאל, נפגשנו עוד בטרם נודע על תלמיד נוסף של הישיבה שנפל בסוף השבוע. מדינת ישראל והחברה הישראלית לא תשרוד, ודאי לא תשרוד בצורה ראויה, בלי הנושא הטעון הזה של גיוס כלל חלקי אוכלוסייה. בניו שלו הם אלחנן ומנחם קלמנזון, שעם פרוץ המלחמה יצאו מבתיהם לקיבוץ בערי וניהלו מבצע חילוץ הירואי. סרן אלחנן, אב לחמישה, נפל. כעבור כשלושה שבועות נפל בקרב בצפון הרצועה גם אחיינו של הרב, סגן פדיה מרק. הילדים שלי לא היו חרים מאף אחד, כולם הלכו להגן. זה מזכיר לי את שר הטבעות, שלמלחמה ברוע מתגייסים כל הלוזרים, כל המקוטבים מכל העולם, כל מי שיש לו צלם אנוש, מול מי שאיבד את צלם האנוש. הרב קלמנזון שייך להתארגנות של רבנים ציונים שכתבו מכתב חריף נגד המשך הפטור. הם קראו לגיוס חרדים ומזהירים מחקיקה לא מוסרית, לא הוגנת, והתעלמות ממצוות התורה לא תעמוד על דם רעך. עשרות רבנים חתומים, אבל כוחם הפוליטי מוגבל. מה אתה שומע מהתלמידים בישיבה? אני שומע מהתלמידים הרבה ציונות. והם אומרים, החברה הישראלית של הצעירים תיכנס פה לקסח. זה לא ימשיך לעבור כפי שזה היה. וכל השדים האלה יכולים לפרוץ מהארון. והחברה הדתית מתחילה להיות בתווך. סמוטריץ', שהייתה לו מחשבה באמת על שיתוף פעולה אסטרטגי עם החרדים, הוא למעשה בסיפור הזה של הגיוס נבוך. שר אוצר, שהוא גם שר במשרד הביטחון, תומך בחוק שלא מביא אפילו חייל חרדי נוסף על חשבון הציונות הדתית התורמת. יפה מאוד. אז הנה אני מטיף לך מוסר, אני מטיף לך מוסר בצלאל בדיוק על זה. לא כל אלה שמבקרים מהאופוזיציה את התופעה הזאת של ההשתמטות, הם עושים את זה ממניעים של דאגה נטו למדינה, אלא הם מקווים על הדרך שיהיה אפשר לעשות הפרד ומשול. אבל בשורה התחתונה, אני חושב שההכרעה המוסרית פה היא די צלולה.
ואני לא יודע מה יהיה, אני יודע מה ראוי להיות, וזה שלימוד תורה יפסיק להיות טענת אליבי להשתמטות משירות בצבא. ובדיון שנערך בבגץ הגיוס לפני כשבועיים, בלטו בקוצר רוחם השופטים הדתיים בהרכב. הדרישה היא לבוא לקיים את החוק. לא על מי מנוחות אנחנו נמצאים במלחמה, והצורך זועק. מי שציפה כי שופטים הנחשבים שמרנים יהיו נוחים יותר לקואליציה, הופתע. לא אחריי המבול עכשיו, המבול עכשיו, לא אחריי המבול, הוא עכשיו ואיתו צריך להתמודד. למה זה בוער בנו? כי אנחנו מרגישים שהחרדים מנסים להציג איזושהי תופעה שזה או תורה או להיות חי... כאילו, או להגן בגופך או להגן בתורתך. ואני מאמינה שאפשר גם וגם, בעלי לימד תורה עד לפני תחילת המלחמה. ויצא עכשיו עם המדים והרובה, גם להגן בגופו. זה יכול להיות ביחד. הם לא יכולים לעבוד עליי. יש לי ילדים שבדיוק משתחררים מתקופה מאוד ארוכה במילואים, ואני מוקף פה בעוד הרבה מאוד צעירים אחרים שתוכנים ימי מילואים בלי הכרה באמת בכמויות שהן לא סבירות. וזה מאוד בולט, כל העניין הזה של לא מתחלקים. מדינת ישראל צריכה לוחמים, ואתה חבר הכנסת אוהד טל, אתה הצבעת לחוק שפטר עשרות אלפי אנשים מלהיות חיילים. וגם ברחוב, בהפגנה קטנה שנערכה באפרת נגד חבר הכנסת אוהד טל מהציונות הדתית, שהצביע בעד קידום חוק הפטור. מי ששותף לעבלה, הוא עושה לעבלה. אתם עושים רק סירת חינם. הסיפור הזה של לימוד תורה וזה, זה סיפור כיסוי, ככה אני מאמין. והרבנים של הציונות הדתית, אני מאמין שלא יודע, זה משהו שם מתבלבל, אני לא יודע. זה חטא על הנייר, לא יודע איך להגיד את זה. זה משהו שהם יתנו עליו את הדין, לא יודע איפה, בציבור, בזה, בעולם הבא. אבל כאמור, לא כולם שותפים למסר. אני מוצר אבוכה לשלוח 50% חרדים לצבא, את תביא 50% לישיבות. מכינת אלי ושלוחותיה איבדו במלחמה הנוכחית לא פחות מ-21 תלמידים ובוגרים. הרב יגאל לוינשטיין, ראש המכינה, נוהג ליישר קו עם ההסברה החרדית. צריך להגביר את גיוס החרדים, הוא מסכים, אבל האשמים העיקריים הם שורה של גורמים אחרים. צהל, בגץ, ארגוני אנשים. מצד הפמיניסטיות, האם הם אמונות שהחרדים ייכנסו לצבא? האם מצד יאיר גולן מוכן שיכנסו לצבא עם הערכים שלהם? אין זה ראוי שאישים מהציונות הדתית יטילו דופי בסדר התנהלותנו ואופן הרציפות של לימוד התורה אצלנו לאורך שנים רבות. הדיון חלחל גם ליום חגה של הציונות הדתית, יום ירושלים. את הזמנתו לנאום בישיבת מרכז הרב, ניצל השר מאיר פרוש כדי לבקש תגבורת מהכוחות הסרוגים. הם כעיקרון לומדים ומתגייסים, והוא בא לבקש תמיכה במי שלא מתגייסים כעיקרון. זהו הזמן שלנו להתאחד, לפעול יחד בשותפות, למען חיזוק עולם התורה והישיבות. אני לא מתכחש. איש לא מחה, להפך. חלק מהקהל הריע. שהם לומדי תורה בנוסח שלהם, אנחנו לומדים תורה בנוסח שלנו. גם אם יש ויכוחים ולא מבינים אחד את השני, יש לנו משהו שהוא נגד כולנו, וצריכים להתאחד. נעשים מציונות משמעותיים, מאוד מאוד להפריד בין הציבור הדתי-לאומי לציבור החרדי. ואני ממש מרגיש שאני לא שם, להפך. אני בימים האלה מרגיש מאוד מחובר עם הציבור החרדי. יותר קרוב אחרי השבעה באוקטובר? אני חושב שכן. היחיד בכנס שהזכיר גם את הברית עם החילונים היה חגי לובר, שאיבד את בנו במלחמה בעזה. רוח האחווה, הנשים הגיבורות ששולחות את בעליהם שוב ושוב, סבב שני למלחמה. אחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה. זה לא מתחיל בחוקים ובממצדיקים שיגררו בחורי ישיבות בכוח בוא אל בתי הסוהר, אלא זה מתחיל באמירה ברורה של אנשים כמוני, שקולים, וגם אנשים, גם לוחמים. לא יכול להיות שאתם תשתמטו מזה. הנה, השר מיכאל מלכיאלי. שלום. משס. הרגשת וחיזקת. תודה רבה. אנחנו מדברים פה על חוק הגיוס, במחילה. הייתי מרותק לדברים מילה מילה.
וחשוב לי שתצא לעם ישראל. אבל לא מבוטק, אתה שר בממשלה. לא, עזוב את השר, אנחנו בסוף בני אדם. וחשוב לי שתפתחו את האייטם שלכם בדברים של שם. שם. גם פה כמובן, גם שם. בזה אתה מסתכל. שמח, ידידי. השרים החרדים זכו לחיבוק חם, אבל זהו חיבוק חד צדדי. פרוש ומלכיאלי מצידם התעלמו משאלות שנשאלו מחוץ לאולם, על הגיוס, על הסולידריות, על העתיד. שאלות שמעוררות כעת תסיסה גדולה בתוך הציבור הדתי-לאומי.